היי, כאן דורית ואני מלכת הבית. היום אני רוצה לדבר איתכם על פתרונות כביסה. אנחנו מכניסים את הכביסה למכונה, ללא סדר, עם בלגן, ויש לי פה כמה פתרונות שיכולים לשמור לכם על הבגדים שהשקענו בהם כל כך הרבה כסף. למשל חזיות. יש לי פה שקית מיוחדת לאחסון החזייה ששומר על הקאפה, לא הורס אותה, ואז החזייה יוצאת נקייה וטובה. יש פה שקית נוספת לאחסון נעלי ספורט. שהנעלי ספורט לא יסתובבו בתוך התוף, אנחנו מכניסים את נעלי הספורט לתוך השקית ומונעים את הסתבכות הנעליים בתוך הבגדים. קחו למשל גרביים שהולכות לאיבוד בתוך המכונת כביסה. הבאתי לכם פה עטבים מיוחדים שאנחנו מחברים זוג גרביים אחד לשני, ואז מכניסים עם העטב לתוך המכונה, וזה שומר על העטבים שלא ייכנסו לתוך המכונה, יסתמו אחר כך את המים שיוצאים מהמכונה, ופותרים את הבעיה של חיפוש הגרביים, להתאים אותם אחד לשני. יש פה עוד שקית לאחסון בגדים עדינים, שאנחנו רוצים לשמור עליהם כמו סוודר, גרבי ניילון. השקית מחולקת ל4 תאים, ובכל תא אנחנו יכולים להכניס את הפריטים המתאימים. דבר נוסף למכונת כביסה, יש לי פה חומרים נפלאים למכונת כביסה. אם במקרה ירד לכם צבע אדום על בגד כחול, לא לשים אקונומיקה. יש לי פה חומר נפלא שאתם לוקחים אותו, מחפשים בעזרתו, והבגד חוזר לצבע האורגינלי שלו. אם אתם רוצים שהבגד ילבין יותר, שהצבע הלבן כבר נהיה קצת צהבהב, יש לי פה חומר ששומר שהבגד יהיה לבן תמיד. יש פה חומרים נפלאים למניעת ירידת צבע על הבגדים, שזה חומר נוסף. יש פה אבקת כביסה נפלאה שאתם יכולים לשמור על המכונת כביסה שלא תיהרס. גם יש פה מסיר אבן. במידה והמכונה יצטבר באבן ואתם רוצים לנקות אותה, אני מביאה לכם פה חומר לניקוי המכונה, שאחר כך כל האבן יוצא. אלה פתרונות לכביסה שמאוד חשוב להשתמש בהם, ואז הבגדים יוצאים שלמים, נקיים וריחניים. כמובן, בעזרת המבשם כביסה, הנוסף הזה שאני מראה לכם פה, שאני מרססת על הכביסה, והריח אחר כך מפיצים אותו בכל הבית. את כל הפתרונות האלה שאני אמרתי לכם, אתם יכולים למצוא אצלי בחנות ברעננה. מפתח צול אוסטרובסקי 41. ועוד תמצאו עוד פתרונות נפלאים שעוד לא דיברנו עליהם.